תושבת נהריה, נולדתי בנהריה, בת 59. תמיד, מאז ומתמיד אהבתי בעלי חיים, מאז ומתמיד היו לי בעלי חיים. מקצועי, לא ממש מקצוע, אבל אני עובדת כאסיסטנטית של וטרינר, למדתי טיפול בעזרת בעלי חיים, והחיים שלי די סובבים סביב בעלי החיים. עמותת נערי אוהבת חיות בשבילי היא איזשהו חלום שהצלחנו להגשימו, עדיין לא הגיע למצב שאנחנו רוצים שיגיע אליו, אבל זה איזשהו מענה שמצאנו למצוקות שלנו, מצוקות של אנשים שאכפת להם, איך לעזור לבעלי החיים הנטושים, בעלי החיים ש... עוברים התעללות, בעלי חיים שנזרקים. העמותה נוסדה לפני 4 שנים, בשנת 2010. גייסנו 7 אנשים כדי שיהיו הגרעין של העמותה. ורצנו עם זה קדימה, עשינו פגישות עם עמותות אחרות שוותיקות כדי לדעת ולהבין איך לנהל עמותה, איך להקים את העמותה, מה הצרכים. וזהו, רצנו קדימה. והיום, אחרי 4 שנים, אני חושבת שאנחנו די מוכרים בנהריה ובכל הגליל המערבי. בעמותה שלנו, הכסף מנותב אך ורק 100% לכלבים. פעילות העמותה ממומנת בעיקר מהסלי אימוץ שהמשפחות המאמצות משלמות עבור הכלב שהן לוקחות. הסל אימוץ מכסה את החלק של הטיפולים וקצת מהאוכל וכו'. חלק מהמימון בא על ידי בזאר שאנחנו עושים פעם בשנה. אם יש לנו מקרה שהוא מעבר לטיפולים הקונבנציונליים, אז אנחנו מבקשים דרך הפייסבוק תרומות לכל מקרה ספציפי, ובשנתיים האחרונות אנחנו קיבלנו גם מימון מהמשרד להגנת הסביבה. אף כלב בעצם לא נמסר לאימוץ לפני שהוא עובר קודם כל בדיקה רפואית, ולפחות חיסון ראשון. הכלב, כשלא מצליחים למסור כלב לבית חדש, הוא נשאר אצלנו עד שהוא מוצא בית. הכי הרבה זמן שנשאר אצלנו כלב, אני חושבת, זה שנה, שנה וחודשיים. אבל הוא נשאר. אין פתרון, הוא נשאר. זה מה יש. That means you.